אני הולכת לספר לכם על מישהי שחוותה דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה אחרי שאכלה עוגיה שהיו בה חומרים משני תודעה. היא הייתה קצת לפני הגיוס שלה והיא הייתה ממש בפאניקה ובהיסטריה. מה אני אעשה? אני עוד מעט מתגייסת, איך אני אוכל לתפקד ככה בצבא? והיא השיגה תפקיד מאוד מאוד נחשב בצבא, שהיא מאוד רצתה להגיע אליו, וזה עוד יותר הפחיד אותה, שפשוט היא לא תוכל לתפקד ולעשות את התפקיד הזה, ולא תוכל בכלל לשרת בצבא בגלל מה שהיא חובה. היא ממש פחדה שהדבר הזה יפגע בחלום שלה להתגייס לצבא ולשרת בתפקיד הזה שהיא כל כך חלמה עליו, והיא הייתה ממש בפאניקה ובהיסטריה שזה לא יעבור לה, ופשוט היא תסבול יותר בצבא במצב הזה. בסופו של דבר, כמובן שהיא יצאה מזה, והיא יצאה מזה לפני הגיוס שלה, אף על פי שהתאריך גיוס היה מאוד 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 קרוב. אני הולכת לספר לכם הכל בסרטון הזה, בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני ברדדי ואני עוזרת לאנשים עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני הולכת לספר לכם על מישהי שהגיעה אליי במצב מאוד מאוד קשה של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. היא הייתה שבועיים בתחושה הזו, בחורה צעירה לפני גיוס, וזה התחיל אחרי שהיא אכלה עוגיה, שהיו שם ככה בפנים כל מיני חומרים משני תודעה, וקיבלה את זה בצורה מאוד מאוד קשה. חשוב להבין שכשאנחנו לוקחים חומרים שהם משני תודעה, שאנחנו מכניסים אותם למערכת העיכול שלנו, אז אנחנו נרגיש אותם חזק יותר, וזה יכול להשפיע בצורה יותר עוצמתית, ולכן צריך לשים לב ולהיזהר עם זה. אם מעולם לא ניסיתם לפני, לא לקחת יותר מדי, ואולי דווקא לעשות את זה בצורה שונה, שהיא קלה יותר, ולא דרך מערכת העיכול. ואם בכל זאת זה התחיל דרך אכילה של משהו שהיה בתוכו, אז חשוב לשמור על רוגע, לא להיכנס לסטרס, לא להיכנס לפאניקה ולהישאר רגועים. מה שקרה במצב שלה, היא אכן נכנסה לסטרס, היא לא הבינה מה קורה לה, כמובן טבעי ולגיטימי, היא לא ידעה מה לעשות, היא הרגישה ממש חסרת אונים, בעול למחרת היא עדיין המשיכה להרגיש את זה, והיא נכנסה לאיזשהו לופ של לחץ של סטרס. קודם כל, מה שעשינו, בעיקר דבר ראשון, היה פעילות ספורטיבית. בחורה צעירה, היא יכולה לעשות ספורט, הרבה פעילות ספורטיבית. האמת שעשתה המון פעילות ספורטיבית, וככה זה בא לטובתה, לכן גם היא הרגישה הקלה מבחינת הניתוק באופן מהיר. מה שהיה צריך לעשות אחר כך היו המון מחשבות טורדניות והתקפי חרדה. בגלל שמדובר בבחורה צעירה, בסופו של דבר היא עדיין מתבגרת, היא לפני צבא, תמיד אני אומרת בני נוער יכולים לצאת מזה מאוד מאוד מהר, בגלל שיש להם רשת חברתית, וכשאנחנו נמצאים במפגשים חברתיים, אז משתחרר אוקסיטוצין, וזה מאוד טוב לנו. ובגלל שהם צעירים והמוח שלהם מאוד גמיש, וככה הם יכולים להכיל מידע בקלות ולקבל אותו, אז באמת יש השפעה מאוד מאוד מהירה. אני רואה את זה לעומת חבר'ה שהם כבר, לדוגמה בגילאים 30 פלוס, שכבר קשה להם יותר להכיל מידע והתהליך לוקח יותר זמן. כיוון שכבר בגיל 30 פלוס אנחנו מרגישים שאנחנו מקובעים, אנחנו יודעים הכל, קשה לנו לקבל מידע חדש מבחוץ. לכן זה יוצר איזה שהם פערים בתהליך, שמי שבין 30 פלוס כנראה התהליך שלו יהיה יותר ארוך. שוב פעם, לא מחייב כל מקרה לגופו וכל אדם בפני עצמו. בסופו של דבר היא מתבגרת לפני גיוס, והיתרון שהיה זה שהיה גם דדליין, ולכן היא כל משימה ותרגיל שהיא קיבלה, היא עשתה אותו באינטנסיביות ובמוטיבציה, מכיוון שהיה לה דדליין, היה לה תאריך גיוס, שבתאריך הזה היא מתגייסת, אי אפשר להזיז אותו ימינה שמאלה, זה התאריך גיוס, ובתאריך הזה היא בעצם הייתה אמורה, ובסופו של דבר גם באמת זה קרה, השתבצה לתפקיד שהיא מאוד רצתה לעשות אותו, שברה מיונים כדי להגיע אליו, באמת זה היה מאוד מאוד חשוב לה, ולכן מבחינת שתינו שמנו את הדבר הזה כמטרה, שעד הזמן הזה היא כבר יוצאת מהניתוק, היא מתפקדת רגיל, היא יכולה לחזור לחיים שלה, זה היה מאוד מאוד חשוב, וכמובן שזה דרבן אותה והייתה לה מוטיבציה למה כן לעשות, למה כן להתמיד, ולא לדחות ולא להתעצל. כמו שאני אומרת הרבה פעמים, ברגע שיש מטרה ויש לה תאריך, זה יכול לדחוף את הבן אדם לעשות שינוי מהיר. בעבר לדוגמה הייתה אצלי מישהי שמעל עשור חוותה חרדות מאוד מאוד קשות, והתנתקה מכולם, חברים ויציאות מהבית ונהיגה וכל, בעצם בנתה לחיים בחדר שלה, בלי לצאת, בלי לעשות שום דבר, ובסופו של דבר היה לה איזשהו דדליין להתחיל לימודים, והיא מאוד רצתה להתחיל את הלימודים האלה, והיה לה ממש איזה 3 חודשים, והבינה שהיא חייבת לעשות משהו מכיוון שהיא לא יוצאת מהבית, אז איך היא תלך ללימודים שעוד היא צריכה לנהוג אליהם.
באמת קושי, הייתה חייבת להתגבר על החרדות שלה, ואני זוכרת שממש לפני שהתחלנו את התהליך, אבא שלה דיבר איתי ואמר לי, גם סיפרתי את הסיפור הזה בסרטון נפרד, אבא שלה אמר לי שכבר הם לקחו אותה לכל שיטות הטיפול, וכל המטפלים והפסיכיאטרים הכי טובים שיש, והפסיכולוגים הכי טובים שיש, והמטפלים הכי טובים שיש, ושהוא בספק אם אני באמת אוכל לעזור לה, ואמרתי אותה, אם היא מאוד רוצה, אני מוכנה לעזור, ונראה מה יהיה. ובגלל שהיה לה דדליין, זה פשוט דחף אותה כן לעשות את כל הדברים, וכל המשימות שנתתי לה, היא הלכה ועשתה אותה למרות הפחד, והתגברה על הפחד, ובאמת, כמובן שהיה לה מאוד קשה, והיו עליות וירידות בתהליך, זה לא היה תהליך כזה קל ופשוט, אבל עצם העובדה שהיה דדליין למשהו שהיא מאוד מאוד רוצה, זה דחף אותה כן להיות מאוד מאוד פעילה ואקטיבית בתהליך, ולעשות את הדברים ולא לדחות אותם. ואותו דבר קרה גם עם אותה בחורה צעירה שלפני גיוס, והיא הלכה ועשתה את כל הדברים. הרבה פעילות ספורטיבית, חזרה לעבודה. אנחנו טיפלנו בזה דרך גם דמיון מודרך, היה צריך להחזיר אותה למקום שבו היא מרגישה תחושת ביטחון ושלווה. עשינו ככה איזשהו תרגיל של התת מודע, עשינו באמת כמה פעמים, וזה מאוד מאוד עזר לה, ויחד עם זה גם כלים פרקטיים ביום יום, איך לקחת חזרה שליטה למוח ולאזן אותו, עד שחזרה לעצמה. היו כמובן עליות וירידות, היו התקפי חרדה, בעיקר במקומות חברתיים, בעיקר עם אנשים. זה לגיטימי, זה חלק מהתהליך, כמובן שהיה לה כלים מה לעשות. טיפלנו גם בחוויה הטראומטית, בתחושה של הניתוק שהיא חוותה בפעם הראשונה ברגע שהיא אכלה את אותה עוגיה, וככה היא חזרה לחיים שלה, ואז ממש היא כבר, אני זוכרת, נפגשנו איזה כמה שבועות לפני שהיא התגייסה, היא הרגישה הרבה יותר טוב, הרגישה הקלה משמעותית, ואז היא התגייסה, וברגע שהיא התגייסה זהו, חזרה לעצמה, זה היה בדיוק, האמת זה היה תהליך מצוין, זה היה תהליך מעולה, ברגע שהיא התגייסה היא גם הייתה פתאום במסגרת חברתית. פחות זמן להתחיל לחשוב, אני מנותקת, אני בחרדה, אני בזה. בגלל שעשינו תהליך לפני, זה היה מעולה. אם הייתה נכנסת עם הניתוק לצבא, ככל הנראה הייתה חובה הצפה, וזה לאו דווקא היה עוזר לה. גיוס יכול לעזור, או ממש פתאום אני שוכח מהניתוק, כי אני ממש מתעסק במה שקורה בכאן ועכשיו, או להפך, אני ממש מוצף, קשה לי, אני לא מסוגל, ואז אני יוצא מהצבא. בגלל שעשינו טיפול לפני זה, ממש הכנו את הקרקע ואת השטח לרגע שבו היא תתגייס, וברגע שהיא תתגייסה, היא יכלה באמת ליהנות מהחוויה, להיות נוכחת בה, להרגיש את הנוכחות. היא הייתה גם בסביבה חברתית, הרבה אנשים, דברים קורים, דברים חברתיים קורים, הגשמה, הנה סוף סוף היא הגיעה לרגע הזה, איזה מדהים. היא יכלה באמת לקטוף את הפירות וליהנות מזה, ולהשאיר את הניתוק מאחור. באמת הצלחנו לסיים את כל התהליך, כולל טיפול בחוויה הטראומטית, שזה מאוד מאוד חשוב, לסיים את כל זה לפני שהיא מתגייסת לצבא, כדי שהיא תתגייס לצבא. זה כבר יהיה מה שעושים בחלק האחרון, שעושים בעצם שינוי בחיים, עושים הגשמה של איזשהו משהו, וזה משחרר אותנו לגמרי. זה עושה בעצם את השינוי המשמעותי בחיים שלנו, להחזיר אותנו חזרה לעצמנו, ולהשאיר את כל הדבר הזה מאחורינו אי שם בעבר. אם הסרטון הזה עזר לכם, נתן לכם איזושהי תקווה, תעשו לייק ותשאירו תגובה כדי שיגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!